אז קודם כל, רק שנייה, שלום, אני אורן, אני תכף אסביר מי אני, מה אני ומה אנחנו עושים פה. אני דווקא רוצה לשמח להתחיל עם מה אנחנו עושים פה. אני הולך להסביר על Ember.js, זה לא דווקא קליינט סייד. דברים, זה כן דברים שקשורים ל-UI, זה איך לעבוד מתודולוגיות שיש היום, שאתם למעשה כבר עוד לפני, חבר'ה אומרים MVC זה צד שרת, לא, זה גם היה בדסטופ עוד לפני זה, ועכשיו זה חזר פשוט לצד של הקליינט, כי הקליינט נהיה לאט יותר ויותר פאט קליינט, ועושה יותר ויותר דברים. אז אני טיפ-טיפה אסביר בדרך של אמבר, איך הם, איזה דברים הם נותנים לנו בחינם, מה כדאי לכם להשתמש, מה לא כדאי לכם להשתמש, יש API חדש, אני לא אספיק, יש פה איזו הרצאה לפי דעתי לזה שעתיים, אז 40 דקות יש לי, אז אנחנו רק איזה שקף, כל שקף שני או שלישי אנחנו נדלג, אין ברירה, אני מקווה שזה יהיה רק על הדברים של איך אמבר מבצע את הדברים מאחורי הקלעים, זה יהיה אולי הרצאה מתישהו, הרצאה נפרדת, ואתם תשמעו רק על מה אמבר נותנת לכם. ולא הרצאה מפורטת על איך היא עושה את זה מאחורה, אתם רק תצטרכו, אני אגיד לכם איך היא עושה בגדול, תצטרכו להאמין לי שהיא עושה את זה. אני דווקא בתחום של הפרונט-אנד דווקא לא הרבה זמן, עשיתי דווקא מערכות מבוזרות, מערכות לומדות, קומפילציה עבדתי, והכל הכל, וגם הפרונט-אנד קצת בוויקס, וכן הכל משתלב, הכל משתלב למשהו שאני עושה עכשיו, שהוא בכלל בעיבוד תמונה, אבל כן, בכל מקום יש לך UI, וכן, בכל מקום יש לך דרך מסוימת שבה אתה עובד, ויוניט טסטים זה לא דבר חדש, ו... בעולם של הווב זה כן דברים חדשים, דברים שנראים חדשים, אבל הם לא, הם קיימים שם המון זמן, ואני אסביר עליהם, על איך לפחות באמבר, איך קל לעשות אותם. אז אמבר דווקא התחילה בתור מובייל, ובשנת, וואו, זה 2008, פרויקט למובייל. כלומר, הדגש שלהם, אם מישהו מכיר את המובייל, אז מישהו זוכר כמובן את התקופה ההיא, זה אומר שמובייל לא היה הדבר הכי מהיר והכי מבחינת כמות של זיכרון. אז כלומר, הדגש שם זה היה לחסוך בדברים של CPU וממורי, ואנחנו תכף נראה שזה, יש דברים בפריימורק האלה שהם בנויים בגלל האילוץ הזה שהם התחילו. כלומר, יש שם איזה החבר'ה של אפל, באו ועשו, והם מכירים איך לעבוד, איך לעשות UI מאוד מאוד יעיל. אז חלק דברים מההארדקור של האופטימיזציות שלהם, שאופטימיזציות שכולכם, אני מקווה שאני תשמחו לשמוע שאיזה דברים הם עושים את זה בצורה מאוד יעילה, זה הכל התחיל מהמובייל. ודווקא אחרי זה הם נהיו יותר MVC, ולא רק, אל תדאגו, אני אסביר מה זה MVC, אני אסביר הכל. אנחנו נלך מלמעלה למטה, ואז אחרי זה נעלה שוב למעלה. רק אני רוצה להגיד שספראוט קור UI בעצם שבא וצנח, בדרך כלל אנשים ניסו, היה תקופה שאנשים נתנו לתת ווידג'טים, לא להשתמש ב-HTML ו-CSS כמו שהוא, ורוב המקומות הדבר הזה נכשל. אנשים כן רוצים את המקרים, את ה-edge cases, או כן רוצים לשלב third party widgets, והם רוצים כן לעשות, כן לתת להם את הפלסטלינה ולשחק עם זה, אז בהרבה מקרים הדרך הזאת היא נפלה, ולמעשה מה שאמבר, כלומר שמות פה, זה היה ספראוט קור, ואז שינו את זה לספראוט קור UI, ואז אחרי זה אמבר ואמבר, אז אמבר זה כבר למעשה שהדגש הוא על החלק של ה-MVC ועל החלק של איך לנהל את הדאטה שלך ואת המידע, הכל בסופו של דבר, טיורינג משין והכל זה, יש לנו מתודות אם אנחנו נורים על אובג'ק אוריינטד, אבל השאלה היא איך לנהל אותו בשבילכם, בהתחלה את מאפליקציה ריקה, ואיך להתחיל שאתם בונים את האפליקציה, איך לנהל אותה בצורה שקצת יהיה יותר make sense, ויותר קל לכם לגדול ולגדול ולגדול ולגדול, עד לאפליקציות שהן full scale application מטורפים, שכמו שאתם רק רואים היום בכל מקום, אם זה ג'ימייל, ואתם רואים, וואלה, קל לעשות את זה שם. ברגע שאתה מבין את איזה פרדיגמה מסוימת, שאומרים, אתם רוצים, אתם יכולים לכל אחד מהדברים שאנחנו מציעים, תעקבו אחרי זה, יהיה לכם יותר קל, כל דבר אתם כמובן יכולים לעשות מה שאתם רוצים. רק דבר אחד, אז על יהודה קץ, מי שהצטרף מאז שאמבר בעצם נוסדה, אז יהודה קץ זה איזו שיעה בתחום הווב, לכל מי שלא מכיר, זה מישהו שהוא מאוד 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 קונטריביוטר ל-JQuery ולרוביאן ריילס וחלקים גדולים, והוא לקח, הוא הסתכל והוא נורא נורא התרשם מהיכולות של אמבר, וכמובן מה שהוא אמר, אבל תקשיבו חבר'ה, עדיין נורא מסובך פה, אני רוצה שהאפליקציה יהיה משהו קל לבנות, אני רוצה להתחיל עם HTML הכי בסיסי, עם איזה משהו הכי פשוט, ולמה אני צריך ללמוד עכשיו במשך חודשיים בשביל לכתוב אפליקציה, אמנם הקומפוננט דברים של
large scale application, בסדר, צריך את כל זה, אבל למה בשביל הדברים הפשוטים שאני מתחיל, למה אני כבר צריך להסתבך? אז הוא מה שגרם לזה, הוא וטום דייל, הם גרמו לזה שהפרמורק הזה יהיה בעצם שהוא יהיה כמה שיותר נגיש ושתוכלו ממש מהשורה הראשונה להבין מה קורה שם ולגדול יחד איתו. היום יש, זה לא רק שניהם, זה אנחנו מדברים על עשרות active developers שעושים קומיטים כל יום. כל יום יש pull request ואנשים אומרים להם, חבר'ה, הנה עוד קוד ועוד קוד, אנחנו נתחיל להיכנס לזה. והדוקומנטציה השתנתה, אם אתם מכירים את אמבר מלפני 3 חודשים ואחורה, אז הדוקומנטציה שם הייתה מזעזעת ואנשים התלוננו. הם מאוד מקשיבים לכל בן אדם שבא ואומר, חבר'ה, זה לא בסדר. והם הלכו וכתבו ושכתבו עכשיו במשך כמה חודשים את כל הדוקומנטציה. עדיין לפי דעתי היא לא מושלמת, אבל אני מקווה שהאינטרו הזה יגרום לכם כל דבר שתיכנסו עכשיו בדוקומנטציה שלהם, אתם מיד תבינו, ומיד תבינו גם למה ואיך ולמה זה make sense. אז אולי נתחיל דווקא בזה שלא יהיה לי כל כך הרבה זמן, אז אני לא אעשה את הסקר הקצר, אבל כן רציתי לדעת מה משנה לאנשים, אם זה הפרפורמנט, אם זה ה-existing component שכבר נותנים לכם, כבר הם מוכנים, אם זה הסינטקס שיהיה קליל ונחמד להתחיל, או שבאמת כאילו יש תמיד את המקרה של את הפיצה, שזה את משהו מאוד מאוד נחמד, פיצה פילית מאוד טעימה. אז כאילו בשאלה היא מה שונה פה? וכמובן, מבחינתי מה ששונה זה הסינטקס, הסינטקס של פרמוג, זה משהו שלא מעניין אותי, ודאי שמעניין אותי פיצה, זה באמת יגרום לי לקודד יותר טוב, אבל הסינטקס אפשר ללמוד, אני מאלו שחולים על דברים כמו JSLint, בגלל שאני רוצה כן לכתוב בצורה אוטומטית עם code completion של IDE מתוחכם שנותן לי כבר להשלים הכל, אני רוצה כן שיבנו לי דברים, אני לא צריך לזכור סינטקס של שפה כזאת או אחרת, אלא שמיד תמיד יהיה לי השלמות, ולא משנה אם הסינטקס הוא פתח סוגריים סלסלים, או object נקודה, create פתח סוגריים סלסלים, תמיד אני ארשום אובג' והוא מיד ישלים לי את זה. אז סינטקס פחות, זה משהו שכן נרכש, ואני זוכר בשנה הראשונה, לפני 20 שנה, שימדו אותי סוגריים סלסלים למעלה, ואז אחרי שנה למטה, אמרו לי למטה. אז חבר'ה, זה אפשר לגדול, ולא ככה בוחרים פריימורק, לא על ידי הסינטקס. אז בעצם, מה כן? איך אנחנו כן בוחרים פריימורק? פריימורק רוצים שהיא תהיה ממש ממש מהירה. כלומר, אם זה כן אפליקציות שאנחנו, שחשוב לנו הפרפורמנס, אז תגידו, זה חשוב. אז אנחנו רוצים פריימורק, אנחנו חייבים פריימורק שנותן את הדברים האלה. זה היתרונות שאני חושב שאמבר מעולה בהם. אז זה קודם כל באמת, מאוד מאוד קל לבנות דברים אחרי שאתה מכיר אותו, את כל החלקים. כי אין לי שום בעיה, יש לי המון המון דברים מוכנים שאנחנו נדבר על זה. אין לי בעיה לעשות אינטגרציה לכל jQuery plugins בשניות, והמון המון דברים, כל הדברים שהם בדרך ה-override, אם אתם הולכים לפי הסטנדרט של HTML, לא הסטנדרט של, לא רק של אמבר, הסטנדרט של MVC בעצם, אז אתם תקבלו המון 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 דברים בחינם, והמון קשורות קוד ייחסכו ממכם. אז זה הדברים שמאוד מאוד חשובים לי, אופטימיזציה, פרפורמנס. אני רוצה שאני מעדכן את הדום, אם אני אומר להתקן איזה משתנה כלשהו, מעדכן אותו באיזה לולה, ויוצא שאני מעדכן אותו 7 פעמים, בגלל כי אני כותב קוד, אני רוצה לכתוב קוד מהר. אם יש לי פרמורק מאחורה שיודע לעשות בסופו של דבר רק עדכון אחד לדום, ולא בפרמורקים אחרים שיעדכן אותי כל פעם, אני רוצה, זה מאוד חשוב לי. לי ספציפית, כל אחד מכם רק צריך לדעת לפי מה חשוב לו ולפי איך הוא בוחר את הפרמורק. אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי, וכמובן דיבאגינג, אני לא יכול בלי שיש לי כלי שאני יכול לדבג את אותו מאלף עד תף. בלי זה, אני לא זז לשום מקום. בלי IDE נורמלי שאני יכול, יש לי השלמות אוטומטיות לכל דבר, שיש לי סינטקס היילייטינג, זה הדברים שחשובים. כמובן שה-useful helpers, כל מיני דברים שאתם חוזרים על עצמם, כמו שיודע, jQuery לא נתן רק אבסטרקציה מעל דום, הוא נתן פתאום המון המון כלים שאנחנו עושים כל יום, כותבים בעצמנו, אמרו, בוא נחסוך לכל המפתחים המון שורות קוד, ובוא ניתן להם כמה utils. אז כמובן, אמבר נותנת המון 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 המון, אנחנו לא דווקא נעבור על כל החבר'ה האלה, כי לפי דעתי כמעט ולא לא נספיק להגיע אליהם, אבל אנחנו כן נדבר על הדברים החשובים. אז בעצם מה שאני רוצה לדבר עכשיו זה בעצם על מה אנחנו הולכים לדבר. אני אתחיל ללכת מלמעלה ואני ארד למטה, מהרמה של ה-high-level עד ממש איך הם באמת עושים את הפיצ'אפס כזה קטנים, בגדול, ואחר כך אנחנו נתחיל לטפס, אבל על ידי שאני מסביר כל חלק. אז למעשה, אחד הדברים שהם נותנים זה ראוטר.
מה זה ראוטר? זה בסך הכל משהו שבהינתן URL שאני יודע איזה סטייט אני, איפה אני נמצא. הוא משהו, זה ראוטר זה דבר מאוד מאוד פשוט, בסך הכל ה-URL. אבל הדבר הזה, בדרך כלל אנשים כותבים המון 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 קוד, הוא כבר חסך לי המון קוד, בזה שבהינתן URL אני צריך עכשיו לטעון את האובייקטים שלי. אני צריך לדעת מה להציג למסך, אם זה רשימת אימיילים, אני רוצה לדעת איזה אימייל, מי זה הבחור שמציג את האימיילים שלו, ומה רשימת אימיילים. אז למעשה זה הרשימת המודל. כשמדברים על MVC, יש את הראוטר, ויש לנו, מתחילים להיכנס לתוך MVC, יש את הדבר של המודל. מה זה מודל בעצם? מה זה האובייקטים של המודל, שגם אמבר נותנת גם שמה? זה החבר'ה, זה האובייקטים שבסופו של דבר, זה הדאטה שלך, שזה שולך הדאטאבייס לסיריאליזציה. זה מודל. כל מי שלא מכיר, אז עכשיו אני מסביר ספציפית, אולי טיפ-טיפה נוטה לכיוון של איך אמבר רואה את זה, כי כל אחד טיפה רואה אחרת, אבל אמבר רואה את זה שהדומיין ספציפית לנגוויג' שלך, הוא ברמה של, הוא במודל. המודל זה הפרסון, זה הקלאסז. מה זה? תנקיו. אז היה לנו את הראוטר שיודע למצוא בעצם איזה אובייקטים בדאטאבייס, איזו רשימה של אימיילים למה להציג, ואז הוא הביא את זה לדבר שנקרא קונטרולר. עכשיו, הקונטרולר זה באמת זה הביזנס לוגיק שלכם. כלומר, אם יש לכם איזה משהו, פעולה לוגית שאתם רק שייכת לחברה שלכם, זה הביזנס לוגיק. זה המקום לשים אותם בדרך כלל. קונטרולרים. הקונטרולרים שומרים את כל מה שקשור בדרך כלל, כל מה שקשור לסטייט שאתם נמצאים של הסשן הזה. מה הכוונה סטייט? אם יש לנו רשימת to do's, אז ה-to do's, כל אחד מהם זה דברים שהולכים לדאטאבייס, זה יהיה המודל שלכם. אבל לדעת, בסשן הנוכחי, אני סימנתי שלושה to do's, אז אני רוצה לדעת, הקונטרולר הוא זה שהבחור שישמור איזה to do's מסומנים. זה לא משהו שהולך לדאטאבייס, זה לא משהו... אני מניח שהאפליקציה שלכם לא שומרת איזה to-do's מסומנים, זה לא נשמר בדאטאבייס, ואני לא רוצה לעשות את הדבר הזה persistency, אז הקונטרולר לסשן הנוכחי בינתיים, הוא זה שאחראי לשמור את זה. עכשיו, הוא אמור גם לקחת את זה ולמעשה להציג. עכשיו, זה לא הוא מציג את זה. יש מישהו שאמור להציג, לטפל בview, קוראים לו, כן, נכנסתם, קוראים לזה view. אז יש את החלק של הview, אל תגעו, אנחנו נסביר כל חלק, מה נותן, מה כדאי, מה חייבים להשתמש, מה לא חייבים להשתמש. התשובה היא, לא חייבים להשתמש בכלום. אבל views זה יהיה חלק שאחראי על, גם על להציג דברים, תכף נראה, דרך כזה דבר שנקרא templates, והוא גם אחראי לנהל אותם. כלומר, אמרנו שהקונטרולר שלנו, הוא מדבר רק business logic. הוא יודע, יש לו person, רשימת to do's, הוא יש לו, הוא רק מדבר את השפה שלכם. אז מה זה ה-views? ה-views זה מי שאחראי על ה-UI, אבל הוא יודע לתרגם את החלק של הלחיצות ואת הקליקים ואת הדברים האלה ואת הטקסטים שהכניסו ב-UI, הוא יודע לתרגם את זה חזרה לביזנס לוג'יק. שוב, זו המלצה של איך היום, איך עובדים MVC, זה לא משהו שאתם תהיו חייבים, אבל מאוד מומלץ שהדבר הזה של ה-view הוא זה שמקשר וממיר מ-input, מה-interaction עם ה-user, חזרה לביזנס לוג'יק. כל הסיפור הזה שאני הולך למטה, הוא גם יכול ללכת למעלה באותו כיוון. אז איך הוא מציג במהלך הדבר הזה, view? זה גם כן, עדיין אנחנו מדברים על JavaScript, עדיין אנחנו מדברים על קוד, איך הוא מציג את זה? הוא מציג את זה באמצעות HTML ו-CSS. ה-HTML ו-CSS, החלק הזה, הוא יקרא טמפלייט. כמו שאתם מצביעים, זה טמפלייט של HTML. עד כדי כך פשוט. וכמובן, ה-HTML הזה הוא זה שאחראי לדע לשים את האיבנט, ליסנר על קליקים, ולעשות, ולהקשיב לאינפוט צ'יינג' ולדברים האלה. הוא יטפל בכל זה. אנחנו תכף נראה איך הוא בדיוק עושה את כל הדברים האלה, לאט לאט. וכמובן, כמעט כל דבר כאן יורש מאיזה קלאס, מאובייקט, מאמבר אובייקט. מה זה האובייקט הזה? האובייקט הזה נותן לנו כל מיני, נותן לנו כל מיני קסמים, כל מיני חיוותים, וביינדינג, זה יורד לשמור את המילת קסם הזאתי. אז הוא לנו, הכל יורש מאמבר אובייקט, ולכן כל דבר יכול להשתמש האלה בשירותים שאמבר אובייקט מציע. אז בגדול מה שאמרנו, יש לנו ראוטר, הראוטר ייתן מהדאטאבייס את המודלים, יביא אותם לקונטרולר, הקונטרולר יחליט, אוקיי, מה אני צריך, מה להציג עכשיו, לפי איזה סטייט אני, והוא ישתמש ב-views, של להציג את זה. ה-views כמובן כבר הם מספיק, הם די טיפשים, אומרים, טוב, אני לא מציג בעצמי, אני משתמש בדבר הזה שנקרא בטמפלייטס. הטמפלייטס הדפולטיביים זה handlebars, ואנחנו תכף נראה שהם עושים המון המון שירות, ומומלץ לא להחליף אותם, אפשר לעבוד עם כל אחד מהם,
כל דבר שבאמבר אפשר לעבוד עם כל אחד, כלומר, אם זה לעבוד עם הטמפלט אנג'ן אחר, מומלץ לעבוד איתם. אם אתם מדברים על יוניט טסטינג, אפשר לעבוד עם כל ספריית יוניט טסטינג, אז בואו נתחיל. אז מה זה הקלאסים האלה בעצם? הרי אם זה, אם ניקח Hello World, Hello Web של HTML, רק היינו תוקעים איזה חתיכת סטרינג בפנים, וכבר היינו רואים את זה. סורי, דרך אגב, רציתי, הכנתי כן סניפטים, ושנוכל ממש לעשות את כל ההחלפות בלייב, אבל לא היה לי זמן לעשות את זה, אז אנחנו כן תאמינו לי שזה מה שיוצא למטה. אז באמבר כן צריך לעשות אינסטנציאציה לאמבר, להגיד לו, זה לא מה שצריך לטעון אותו, וכן צריך לעשות לו את האפליקיישן קריאייט. צריך להגיד לו, חבר'ה, אתה יכול להתחיל לעבוד. זה הבחור הזה. הדבר היחידי שצריך לטעון, הוא מסתמך על כמובן איזה טמפלט אנג'ן שתבחרו. אני משתמש בהנדלברס, ו-JQuery. לא חייבים JQuery, אם מישהו מכיר, אנשים מכירים פה זפטו, אז זפטו זה הרבה יותר קטנצ'יק בפיצי, הם תומכים רשמית ב-JQuery, יש כמובן איזה קונטריביטור ממש נחמד, שמפתח גם פה וגם שם, ודואג שכל הדבר שאמבר צריכה מזפטו, שכלול, הרי זפטו הוא לא ממש לגמרי את JQuery, אבל הוא דואג שכל מה שדבר שאמבר צריכה, אז הם מוסיפים אותה לזפטו. אז כנראה, אז בינתיים מה שיש לנו זה, טענו את ה-JavaScript של אמבר, עשינו את ה... יצרנו אפליקציה, ועכשיו נותרנו עם הדבר הזה. עכשיו, בינתיים, בעשר שניות הקרובות זה יהיה עדיין קסם, כי כמו שלומדים Hello World בג'אווה, ומראים איזה console נקודה log, ועוד לא מדהים אתכם מה זה, או הפרינטף, כאילו מה שלמדתי ב-C לפני 20 שנה, אז כרגע אני עוד לא אדבר, אגיד מה זה, אני רק אגיד שהדבר הזה, זה טמפלייט, זה דוגמה לטמפלייט. וטמפלייט אפילו אנונימי, שאני מיד הולך לא רק לעשות אותו בתור טמפלייט, אלא גם לייצר ממנו איזה אינסטנס ולשים אותו. אז ככה, בלי שלימד אתכם שום דבר עדיין, סליחה, אבל כבר זה אפליקציה ואני כבר זה עדיין עובד, בדיוק כמו שהיה לכם ה-HTML עד היום. כלומר, אתם בסך הכל, שימו את ה-HTML שאתם רוצים, של האפליקציה שלכם, בתוך הטמפלייט, וזה עדיין הכל עובד. אז עכשיו בואו נלמד קצת כן קסם וקלאסס ומה נותנים לנו, מה אני כן, כלומר, לשים אפליקציה סטטית זה די משעמם. אז הדבר הראשון שאתם תרצו לעשות זה כן לקחת קצת משתנים ולקשר אותם. לקחת איזה אובייקטים ולקשר אותם לתצוגה. אז תמיד יהיה לאיזשהו, לטמפלט שאנחנו נלמד, איזשהו קונטקסט. אבל אם אין לכם קונטקסט ואתם רוצים להיות מגילים ורוצים להשתמש במשתנים גלובליים, לפחות תקפידו שזה יהיה משתנה אחד גלובלי, שזה יהיה אפליקציה שלכם. אל תעבדו ככה, אבל כבר בתור התחלה, הנה, יש לנו את האפליקציה, זה אובייקט לכל דבר, ויש לו שדה שנקרא name, יש לו איזה ערך, ואני עכשיו כאן, ה-curly bases הנחמדים האלה, אני עכשיו כאן אומר לו, טוב, לך ותחפש בתוך האפליקציה, יש לו שדה שנקרא name, תחליף את זה. זה אותו דבר, אתם מכירים את זה, כל מי שמכירו לאנגולר, אז הדברים האלה די דומים. אחרי זה נראה את ההבדלים ביניהם. אז בינתיים, יש לנו רק את הדבר הפשוט הזה, שלוקח input באובייקט ומציג אותו על המסך. אז רק בשביל ליישר קו, קלאסים. קלאסים באמבר זה קלאסים די כמעט כמו שאתם מכירים. הם די כמו שאתם מכירים פשוט עם המגבלה שזה JavaScript. אז אם יש לי קלאס כלשהו, עזבו את הסינטקס, אבל כאן אני יוצר קלאס כלשהו, על ידי שאני יורש מאובייקט. משתנה, אני רוצה להגדיר שיש לו משתנה שנקרא X וקיבל איזה ערך כלשהו דפולטיבי. יש לי פה איזה מתודה שקוראים לה toString. זה עובד. רק מה שרציתי כמובן עוד להראות, זה שכמובן, כמו שאתם מכירים, סופר יש, כי זה קלאסים, מה אנחנו עושים, ירשנו ממישהו אחר, אנחנו רוצים לקרוא לסופר, אז יש גם את זה. הדבר ההבדל היחידי שאתם רגילים אולי, זה שבדרך כלל אנשים רגילים לדיס נקודה X, או לרשום, או אם זה Java, אז לרשום X. פה צריך עדיין להשתמש בגטרים. כלומר, אם אתה רוצה לקרוא את שדה שנקרא X, אז נצטרך להשתמש בגטרים. קודם כל, אל תדאגו לבחינת פרפורמנס, הדבר הזה עובר ג'יט, והוא נהיה תוך על פית שנייה, הוא נהיה סופר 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 מהיר. אבל הדבר הזה נותן לנו את זה, אם אתם משתמשים דרך, קוראים וכותבים דרך גטרים וסטרים, אז אתם מקבלים שני דברים. אחד, זה אומר שאמבר יודעת על כל שינוי שאתם עושים. זה אומר כל שינוי. אם משתנה עכשיו משהו באיזה אובייקט, אם יד יודעת, מה השתנה, ומיד יודעת להתקן את ה-UI בהתאם. דרך אגב, מי שמכיר פה אנגולר, אז באנגולר אתם לא משתמשים ב... אין את הדברים, אתה רושם דיס נקודה X שווה ל-5, אבל אחרי זה כמובן אנגולר מריצה איזה לופ מאחורה ובודקת כל כמה זמן, בודקת שאם באמת משהו השתנה, ואם משהו השתנה, אז זה הולכת ומעדכנת. אז אצלהם הדגש היה מאוד על פרפורמנס.
ה-0.1 מיליסקנד שזה גוזל הגט הזה, זה ממש קטן לעומת העדכונים של UI ולעבור על כל האפליקציה שלך ולבדוק שינויים. אז הם יודעים את זה. אז כמובן יש לנו, זה הדרך ליצור מנתן מחלקה ליצור אובייקט, וכמובן יש לנו עדיין גישה, בדיוק כמו שאמרנו, יש לנו גטרים ואנחנו יכולים לקרוא למתודות כרגיל. יש משהו אחד, אם כבר גטרים, אז כבר אפשר לעשות משהו הרבה יותר נחמד. נגיד יש לנו שדה A שמכיל משהו שיש לו B ושיש לו C. הסינטקס הזה, זה בין הדברים, כמובן, לא שאמבר היא opinionated, אני opinionated ואני מראה לכם את הדברים שמאוד מאוד אהבתי באמבר, שדברים שקיצרו לי תהליכים. הקוד הזה, מה לעשות, זה, אתה רואה את זה במקומות. אם יש לו שדה A, ואם לא, אז אם יש לו B בפנים, וזה קורה. יש מקומות שיש את הדברים האלה, כי זה לא, לפעמים שזה לא דברים שתלויים בכם. פתאום באמבר זה נהיה גם יותר, קצת יותר קליל, כי אתה אומר רק if C, הרבה יותר קליל. יש סיבה גם שאני מראה לכם את זה, כי זה מן הסתם זה בהמשך, יהיה קצת יותר מעניין. אז אמבר, קודם כל, אז הוא יודע להקשיב לא רק לשדה, לאובייקטים ולשדות. כמובן, אין שום בעיה, יש כזה דבר שנקרא array, זה משהו אינרנטי בשפה, בכל השפות, אז כמובן הם תומכים בזה. אז כלומר, כמה אני עדיין יכול לבוא ולהגיד, אני עדיין עם אותו, באותו טמפלט, יכולתי להגיד, עם האפ, יש שם בתוכו איזה to-do controller, נקודה to-do's, נקודה length, וזה יעבוד. זה לא רק שזה יעבוד, אמרנו שהדבר הזה, יש את הדבר הזה שנקרא binding. זה אומר שהדבר הזה יתעדכן לי כל פעם, אני עכשיו יוסיף to do, זה לא יהיה לי 0 to do's. הדבר הזה יתחלף ל-1. זה לא נשמע, זה נשמע שלא מפתיע, אבל אם אני אדחוף, אם אני אקח בסופו של דבר, רק שורה הזאת היא מעניינת, אם אני אדחוף למערך הזה עוד אובייקט, אז אני אקבל 1 to do's. אז עדיין זה נראה לכם מצחיק, אבל לאט לאט בואו אנחנו נראה שזה שעשו דברים קצת יותר מעניינים. אז הביינדינג, אבל מה שנחמד בדבר שביינדינג, זה שאני רוצה לקחת לא רק UI ואיזה אובייקט ולחבר ביניהם. אני יכול לחבר בין כל שני אובייקטים. גם לא שני קלאסים, כל שני אובייקטים. אני יכול לקחת ליצור אובייקט, להגיד לו השדה הזה והשדה הזה מחוברים מבחינתי, וכל פעם שזה משתנה, תעדכן גם את האור. מבחינתי, יש עכשיו, ברגע שאתם עובדים רק עם binding, יש לכם כזה דבר שנורא קל, שנקרא source of truth. זה אומר שאתם יודעים תמיד שאם הדבר הזה מסונכן איתו, תמיד, לא משנה אם אתם מסתכלים פה או לשם, זה באותו דבר. זאת אומרת, אתם לא צריכים לדעת אם משהו ישתנה בעתיד, יתעדכן, לא יתעדכן, אתם תמיד מעודכנים. אז במקרה הזה, מה שאני מראה זה שאם קישרתי בין, אם אני רוצה לקשר, בואו נראה, אני אראה לכם מה אני רוצה לקשר. בתודו קוטרון, באיזה אובייקט כלשהו, יש לי שדה שנקרא app name, ואני רוצה לקשר אותו לשדה שנקרא name ב-app, מה שעשינו לפני שקף. אז אם אני רוצה לקשר ביניהם, עכשיו אני אראה את הסינטקס, הם יהיו מבחינתנו אותו דבר. עכשיו הסינטקס פה זה הדבר היחידי, נראה לי שהיחידי באמבר, שהוא נראה קצת מוזר, אבל הוא היה הרבה הרבה יותר גדול, ואז יהודה קאצו אמר, חבר'ה די, בוא תנו לי איזה סינטטיק שוגר שלוקח לי אמנם שתי דקות לקלוט אותו, אבל אחרי זה מקצר. אז הסינטטיק שוגר זה להוסיף את המילה binding, כלומר אם יש לנו את ה-app name, אז אני מוסיף לו binding, אז מעכשיו אתה אומר שהדבר הזה, לא רק שהוא יוצר לי binding, הוא ייצור לי binding בצד, ומעכשיו יעדכן תמיד את השדה שנקרא app name. App name בקונטרולר הזה, יהיה מעודכן כל הזמן. הוא יהיה מעודכן למה? הוא יהיה מעודכן למי שרשום פה. ומעכשיו זה אומר שהחלק התחתון יהיה, זה שקול יהיה לגשת לצורה העליונה בצורה התחתונה. זה מעולה לקומפוננטות. אתם רוצים לעשות את ה-isolation, זה מעולה. למה זה טוב? כי אתם רוצים רק לחבר איזה אינפוטים מבחוץ של כל מיני דברים, שאיזה אינפוטים של רשימה כלשהי. ומעכשיו הם תמיד מעודכנים, הם לא צריכים, אתה כותב אותם בצורה כזאת שהם לא מכירים שום דבר, הם רק צריכים שברגע שמחברים אותם, לעשות להם איזה wiring לאיזה מקור של אינפוט, וזהו, והם סודרים. אנחנו נראה את הכל. כמובן שאלות, אני אשמח לכל שאלה כי שאתם רוצים, אני בא גם להגיד לכם שאני תכף אסתכל על זה, אז בכיף. אז סליחה? אז ברגע שפה הגדרנו אותו בתוך הקלאס, אז הוא זה אינסטנס. עכשיו כרגע עדיין מדברים עוד בצורה מגילה וגלובלית, אז בגלל זה דרך אגב הקונבנציה היא, עדיין אתם תראו, שעוד גדולה,
זה, לך על זה, זה סינגל, תתחיל מהרוט שלנו, מהאפליקציה שלך, זה כלומר מהגלובל אובג'קט, ותלך משם. אז יש שם את האפ שהגדרנו בהתחלה, משתנה גלובלי, כאילו, מה זה משתנה? בואו נעשה סדר. משתנים גלובליים תמיד צריך שיהיה לכם רק אחד, וזה האפליקציה שלכם. האפליקציה למעשה זה מורה לשמש כנאמספייס. עם יהו או גוגל, יש להם, דבר ראשון, תראו באפליקציות שלהם, בקוד שלהם, דבר יהו שווה לאובייקט כלשהו, וכל האפליקציה שלהם, כל תיכנס לבפנים, גם אצלכם. צריך להיות דבר ראשון, דבר my company או דבר גוגל שווה למשהו. אחר כך הכל ייכנס לבפנים. אנחנו תכף נראה, גם לא צריך להשתמש במשתנים גלובליים. אנחנו עכשיו מתחילים, רק מתחילים. אז הקונבנציה, אם זה עוד גלובה, אם זה עוד גדולה, תתחיל מהרוט, מהמשתנה, מהאובייקט הגלובלי הזה. ואם זה אותיות קטנות, אז תלך יחסית לקומפוננטה הזאת. אבל אנחנו לא רוצה לקפוץ, אז אנחנו תכף נגיע לזה. אז אוקיי, כבר משהו נחמד שיש באמבר שלא, כמעט ולא ראיתי כמעט בשום מקום. בוא נראה אם אפשר לראות את זה יותר טוב. אני רוצה עכשיו לעשות שיש לי פרופרטי, אבל שאני עם פרופרטי, בדיוק כמו כל פרופרטי לכל, כאילו בכל דבר, רק משהו מחושב על ידי סדנות אחרים. אז אני אומר, יש לי איזה משהו, במקום שכל פעם, כל פעם שמבקשים אותו, האופציה שלכם זה לעשות איזה פונקציה. זה כזה מתודה, סליחה, שאתם קוראים לה, והיא תחזור לכם תחשב את הערך. אבל לא, אני לא רוצה שזה יהיה מתודה שאני כל פעם מחשב את הערך מחדש. אני לא רוצה. אני רוצה שזה יחושב פעם אחת בלבד, פעם אחת, ויותר מעכשיו, עד שמי שאני תלוי בו לא השתנה, אז אני לא רוצה להשתנות. הדבר הזה, המתודה הזאת, אם עכשיו אתם אומרים get to do's name, דרך אגב, פה זה העדכון הזה, זה לא יתעדכן. זה יישאר אותו דבר. אין לו שום סיבה לשנות אותו. גם אם אתם לוקחים את האובייקט הזה, שנקרא to do controller, תייצרו אינסטנס שלו. אם אתם תקראו, תגידו לו get to do's name, get to do's name, get to do's name, אלפי פעמים, אתם רק תראו שהחישוב הזה, אם תשימו שם עלר, אתם תראו שהוא, אני לא אראה לכם את זה עכשיו, אבל הוא יקרה פעם אחת. למה? כי מה שאמבר עושה, זה מחשב את הערך שהוא הוחזר, עושה לו קאש בצד. מעכשיו, כל מה שאתם תגידו לו, תביא לי את הערך הזה, הוא אומר, וואלה, יש לי את הקאש בצד. מתי צריך לזרוק את מה שהשתנה? את מה שקרה ולחשב את זה מחדש, שאחד הדברים שהוא dependent עליו, השתנו. אז יש פה סינטקס מאוד מאוד פשוט של איך לעשות את זה. אחד, בואו תגידו לי שזה computed property, וב' תגידו לי גם איזה שדה, אני באיזה שדה של הקלאס הזה, אני תלוי בו. אז הנה, כל עוד app name לא השתנה, אז אני לא אחשב את זה שוב, אני אחשב את זה פעם אחת. אז זה, כי הדבר הזה, זה קצת, היה קצת, אין לי קשה לפי דעתי, כי הרי זה יכול להיות משתנה שהוא hard-coded ככה, יכול להיות שהוא כתוב בתור איזשהו משתנה. אם הוא משתנה, אתה לא יכול לדעת. אז זה לא בעיה קלה בכלל לדעת את הדברים האלה. אם זה משתנה שקובל כפרמטר באיזשהו מקום. זה אומר שה-global function object של JavaScript נוספה לעמדות הפרופרטי? זה אומר לגלובל אובג'קט של ג'אווסקריפט, לא של אמבר, הפאנקשן אובג'קט של ג'אווסקריפט נוספה למתודה? לא, זה לאינסטנט. למתוד, לפאנקשן בעצם, לפאנקשן פרוטוטייפ. יש כזה דבר שנקרא מתודה, והם הוסיפו, כן, הם הוסיפו לו את הדבר הזה. מי שלא רוצה דרך אגב, כי אם מישהו מכיר את JS Lint, אז הוא לא אוהב שאי אפשר להוסיף לפאנקשן, אי אפשר להוסיף שום דבר חוץ מבינד. אז יש גם דרך אחרת, שאני לא מראה אותה פה, שיש דרך אחרת לעשות סינטקס אחר, שבה אפשר לעשות בדיוק את הפעולה הזאת. אז לא חייבים להשתמש בזה, אפשר גם להגיד לו, אל תעשה את זה, אל תוסיף לפאנקשן בעצם את לפאנקשן הקלאס, כי מאיפה גדולה, תוסיף את המתודה פרופרטי, ואז יש דרך אחרת למי שרוצה, זה תלוי בכם, אם אתם עובדים, הקונבנציות שלכם. אז כמובן, מה שרציתי להראות עכשיו זה כמובן דוגמה אמיתית וקצת יותר גדולה וקצת תמיכה ב-to-do's, כי אין מה לעשות, כולי יופי, מי שייתן את הדבר הזה, אבל לא ייתן תמיכה ב-array כמו שצריך, אז מה עשיתם? רוב הדברים יש לנו array וזה דבר נחמד, רק ש-array זה יש לנו משהו מסובך, יש כמה מקרים. יש שכל הרשימה to-do's התחלפה ברשימה אחרת, יש את זה שהוסיפו לי אייטם, יש את זה שהורידו לי אייטם, יש את זה שאייטם מסוים בפנים, בתוכו משהו השתנה. לא סתם הראיתי לכם בהתחלה את ה-get עם ה-a.b.c. פה אתם יכולים לראות, אני רוצה שה-computed value הזה, ה-remaining, remaining הכוונה היא שבינתיים שיש לי to-do's,
אני רוצה לדעת כמה to-do's נשארו לי לעשות. מה זה אומר כמה to-do's נשארו לי לעשות? זה אומר כמה כבר, מתוך כמה to-do's, יש כמות מסוימת שכבר עשיתי, ובוא נחסר. אז לא משנה החישוב עצמו, אבל העניין הוא של מה זה אומר ה-computed property הזה. זה אומר שאם הדבר, הסינטקס הזה אומר, שאם מחליפים את ה-to-do's ב-to-do's אחר, תחשב את זה מחדש. כי שמו לי רשימה to-do's חדשה. אם יש באחד, בכל אחד מה-to-do's, אם יתווסף קודם כל או הורידו, תחשב מחדש. מן הסתם אני לא, הוא לא יכול לנחש מה אם הוספתם או הורדתם. או אם על אחד שקיים השתנה השדה של ה-is done, אם הוא השתנה, אז תודיע לי, ודאי שאני רוצה לחשב את זה מחדש. כמובן שיש דרכים שאני לא מראה עכשיו, שאתם יכולים להגיד לו, תגיד לי רק שזה משהו שהוסיפו לו מערך, תגיד לי רק שהורידו לי, ודברים כאלה. אבל הרעיון פה זה רק דבר אחד מאוד, לדעת שכן תומכים לא רק במערכים, כלומר, בכל כל דבר שנמצא בכל אחד מהאינסטנסים המערכים, אלא גם בפנים אתה יכול להגיד על כל אחד מהם, להגיד ה-is done. אם השדה בפנים שלו, ה-is done, או משהו עוד יותר בפנים, השתנה, אני רוצה לחשב את הדבר הזה מחדש. ואז זה יוצא לכם שכותבים, לחשב את הלוגיקה של remaining זה די קל. אם קח את הכמות ה-to-do's שיש לי, תמצא את כמות האלה, החבר'ה האלה שכבר מסומן בהם is done, ובוא נחסר. והשאלה תמיד הגדולה זה מתי, מתי לחשב את זה מחדש. במקום לעשות את כל העבודה הזאת בעצמכם, יש מי שעושה את זה, מראה, פרמורק שעושה את זה בשבילכם, ובצורה הכי יעילה. למה? כי הוא משתמש בגטרים וסטרים. דרך אגב, אם כבר, אז עוד משהו קטנצ'יק, זה שהגטרים וסטרים, דרך אגב, רק מסקריפט 6 שהוא יגיע, אז לא תצטרכו, אם הוא יבוא, וכשיבוא, סליחה, אז לא תצטרכו להשתמש בגטרים וסטרים, אבל עד אז, עד אז יש גטרים וסטרים. לא כזה נורא, דרך אגב, אנחנו עושים גם קיצור שג'י וטאב ימשיך לכם, ייצור לכם גט, ואתם נמצאים באותו מקום בדיוק. אני אוהב קיצורים פשוט. טוב, אני כבר מבסוט. מקווה שאתם, יש עוד דברים, בואו נדלג על זה, כל מיני אובזרבים, תגיד לי שמשהו השתנה ואני רוצה לעשות משהו, אנחנו נדלג על זה, וכמובן חידה בשביל להגיד משהו על זה שאמבר בעצם משתמש בג'אבאסקריפט, ויש דברים שאנשים נופלים בג'אבאסקריפט, והם גם יפלו על אמבר, כי אמבר משתמשת בג'אבאסקריפט, אז אנחנו לא ניגע בזה, לא ניכנס, אבל זה חידה נחמדה. אז אני רוצה, אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים, היינו למטה, ועכשיו אני רוצה להתחיל להסביר על איזה דברים אמבר נותנת לנו, איזה דברים מתנה. אז הדבר הכי בסיסי פה, יש פה איתיים, מה? אז הדבר הכי בסיסי פה זה, אני רואה שוורוד ממש לא הולך פה. אתם רואים משהו דרך אגב? אפילו יש פה שגיאות קטים, לא מבין כתב את זה. אז אתם רוצים לכתוב את הדיב הזה שנמצא למעלה, זה מה שאתם תכתבו. זה סינטקס של handlebars, כאילו הטמפלייט, ככה כותבים, אתם תכתבו את המשתנה שאתם רוצים לשנות, וכמובן אם יהיה לכם, יהיה לנו באיזו אותה קומפוננטה, תכף נראה, יהיה את השדה הזה, אז הוא יחליף את זה ולמטה, אני רואה שאפילו זה לא מעודכן אפילו, זה שהוספתי את הסינטקס הזה. עכשיו, מה שקורה בעצם, פה עוד תדמיינו שכתוב כאן איתי, Mama is the fastest programmer ever. תדמיינו שכתוב את זה למטה, כי יש פה, אני לא מבין, זה גרסה קטן, אני רואה טיפה קודמת שהיה את הסינטקס אירו. אז מה בעצם קרה שרשמתי למעלה name ואז fastest programmer וקיבלתי למטה את זה שאיתי Maman, כי ה-name היה באיזשהו מקום, יש שדה שנקרא name שאיתי Maman. אז אני פחות אדבר על זה, אני רק אגיד שאמבר שמה, לא לפחד, אמבר שמה כל מיני דברים שלא מפריעים לדום, אבל כן אומרים לכם איפה הדבר הזה נמצא, כדי שאם מישהו משנה את הנאים, עושה this.name שווה למשה, אז יהיה משה is the fastest programmer. אז בואו נתחיל ולראות מה זה handlebars. אז handlebars, דבר ראשון שהם תומכים, זה מן הסתם לולאות. זה מה שאני רוצה להראות. זה, קודם כל, אם יש לנו אליי כלשהו שחוזר על עצמו, ואנחנו רוצים לשים פה איזה ערך אחר כלשהו, אז אנחנו איך עושים את זה ב-handlebars? בסך הכל לולאה, אנחנו אומרים, יש לנו את הסינטקס המיוחד הזה שנקרא each, וכמו for in, אז יש לנו to do in, בה אני צריך להשיג את הרשימה. אנחנו תכף נדבר על הקונטקסט, מאיפה הוא משיג את הרשימה הזאת, אבל תמיד יהיה לכם את המשתנים, את הטמפלייט הזה קשור לאיזשהו מישהו בג'אבאסקריפט, ששם הוא מכיל את הרשימה האמיתית, את המודל שלכם. אז בהינתן שיש לכם אותו ותכף תראו אותו, אין לו בעיה לשים איזה רשימת, אליי, וכל אחד מהם לבוא ולהציג איזה
אליי או כלשהו, מה שאתם רוצים. כן, כן, בכיף. אתה חושב שכבר נשקלת את זה ככה. עכשיו אם מישהו אחר ילך וישנה את הרשימה, זה יתעדכן לך גם ה-HTML עצמו. כן, ודאי, בטח. זה, כל הקטע, כל הקסם מתחיל מזה, שכל מה שאתם עושים ב-JavaScript, אם אתם משתמשים ב-Handlebars של הטמפלט, הוא אוטומטית מעדכן, אתם לא צריכים לרשום שורה של קוד אף פעם. הוא יודע להוסיף, להוריד, לשים את זה כמובן לפי הסדר גם, שזה יהיה אחרי. אם הבאתם רשימה אחרת גם, ושמכילה את אותם חלק מהאיברים, אז שהוא לא ייצר אותם מחדש, הוא... והרבה דברים, כל ה-Event Listener שתכף נדבר עליהם, הוא יודע לטפל בכולם, בהכל, הכל, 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 ועוד לא הגענו לזה. אז Embers, כן, דרך אגב, למי שמכיר, זה לא אומר שאין איפים. אתם יכולים לשים, אתם לא חייבים להשתמש בי אם אתם לא רוצים. כלומר, יכולתם לשים שם עלולה של אליי וזהו. מי שכן רוצה להשתמש באיף, אין שאתם לא יכולים להשתמש בחישובים. הרעיון הוא שיהיה לכם את האובייקטים ב-JavaScript, שם אתם עושים את הלוגיקה, שם יהיה לכם את האיפים ואת הדברים האלה. החלק של טמפלייט זה רק UI. זה רק UI. למה, תשאלו אותי, למה הוא שם, למה נתנו לכם אז איף בכל מקרה? כי האיף בהנדלברס זה נועד לעשות כמו ב-CSS. ב-CSS אתם לא כתבתם קוד בנפרד בשביל משהו נראה שיש את המאוס אובר וקוד נפרד, ובקובץ נפרד את מה שיש ב-N מאוס אובר. אתם רואים מיד במקום אחד את כל המצבים של האפליקציה שלכם. אם זה סקשן שאיך הוא מצב הרגיל, ואיך הוא במצב של און הובר, איך הוא פתאום נראה ומשתנה. אז כנ"ל גם אצלכם. לפעמים אתם רוצים לעשות, כן, אם יש לי, להגיד, או אם אני, התודוס שלי, אם הוא לא טענתי אותו מהדאטה בייס, אני רוצה להציג איזה ספינר, אבל אם כן טענתי, אז אני כן רוצה לסבור ולעשות, להשתמש באיזה פוריץ' ולהראות את הרשימה. והוא אוטומטית יחליף לכם בין ברגע שמשהו ישתנה, כמובן, ברגע שה-is loaded הזה, השדה הזה יהפוך להיות מ-false ל-true, אז פתאום הדבר הזה, התוכן ישתנה, יוציא את הדבר החלק הראשון, יכניס את החלק השני. כמובן, אני לא אומר לכם רק יכניס ולא יהפוך את זה מ-hidden ל-low-hidden, כמו בפרמורקים אחרים שלא נקוב בשמם. כי הם מבחינתם, שאתה עובר מטאב אחד לטאב אחר, אני לא רוצה את כל הטאבים כרגע. אני לא צריך את כל הטאבים בדום, זה עולה לי הרבה משאבים. זה דברים יקרים, זה בזיכרון זה תופס המון מקום, וכמובן זה מכביל לדפדפן. אז הם אומרים, חבר'ה, אתם יכולים להוציא החוצה ולהוציא ולהכניס פנימה. ואנחנו תכף נראה את זה, איך זה קורה. אז הטמפלייטס, דרך אגב, עוד משהו קטן, אם כבר אנחנו לא מזכירים את שמם של אנגולר, אז אתם יכולים לקמפל אותם, דרך אגב, את הטמפלייטים האלה כבר בצד שרת. כי אם אתם מקמפלים בצד לקוח, משאירים אותם כמו שהראיתי, ואמבר יעשה את זה בזמן, ב-runtime, זאת אומרת שלפני שאתם תראו על הפלאפון, או על המכשיר, או על המסך, לפני שהוא יציג משהו, דבר שאני צריך להבין את הטמפלייטים האלה, להבין אותם, לפרסר אותם, וזה עולה זמן, זה זמן ו... מבחינתכם, לא יודע, כסף, אבל זה המון המון משאבים לעשות את זה, לקמפל את זה אצל כל לקוח זמן ריצה, במקום שאתם עושים דיפלוי, בואו תקמפלו פעם אחת. לוקח לזה 0.2 שניות, ותעשו לזה דיפלויד עם הקוד שלכם. אז כרגע היום יש לכם כן דרכים, אני הראיתי לכם כרגע עם הסקריפט איך להשתמש. יש שם פשוט סקריפט טאג שמכיל את התוכן. אפשר כמובן לעשות את זה דינמית. יש, אני משתמש בקומפוננטים, ואתם משתמשים בדברים כמו Required.js, גם שאתם רוצים שדברים, אני רוצה לטעון את הדברים דינמית לפי דרישה. אתם יכולים להשתמש, וכמובן כמו שאמרנו, צד שרת, אתם יכולים ממש לקמפל את זה בצד שרת. אז טמפלייט זה טמפלייטים, כמו שאמרנו, זה טמפלייטים. כלומר, בדרך כלל לזמן אנשים אני צריך להסביר להם מה זה טמפלייטים. לא, זה טמפלייט, זה רק, הוא לא צריך לייצר אינסטנסים שלו, זה כמו שקלאס, אני אומר, זה מאוד מצחיק שקלאסים מסבירים על ידי טמפלייטים בדרך כלל, ועכשיו אני צריך להסביר טמפלייטים על ידי קלאס. טמפלייט זה טמפלייט, ועכשיו אני מייצר אינסטנסים שלו. מקודם קצת רימיתי והשתמשתי באנונימס טמפלייט, שלא רק שאני מגדיר את כביכול את הטמפלייט, אני אומר לו גם תשים אותו שם. אז בדרך כלל אני נותן לטמפלייטים, נותן להם שם. ברגע שאני נותן להם שם על ידי הדבר הנחמד הזה, אז הוא לא מייצר אותם אוטומטית, אלא רק שאני אשים שם באיזה קונטקסט כלשהו, אני אשים אותם, או את אפון אמבר. ותכף אנחנו נראה איך בדיוק אמבר משתמשת בזה בוויוז, ואיך היא משתמשת בזה בקומפוננטות שלכם, איך היא משתמשת, אומרת שלקומפוננטה הזאת יש את הטמפלייט הזה. וכמובן, ואיך לעשות אוברייד. אז רק דבר אחד, הסינטקס של הסוגריים של סלים האלה, דרך אגב, handlebars נקרא handlebars, מישהו יודע? זה הספנים האלה, כן, בדיוק, יפה. זה הספנים, זה ה-handlebars, וזה מזכיר מאוד של הספנים של הסינים. אז הסינטקסים, תראו, זה תמיד בצורה הזאת. זה תמיד יהיה לכם איזה helper name, זה ככה handlebars. handlebars זה לא אמבר כתבו, הם פשוט משתמשים בהם. זה תמיד יהיה פה או איזה שם,
שם של משתנה לדוגמה, a.b.c, או שיהיה לכם איזה שם כלשהו ואיזה פרמטר, או שפרמטר או פרמטרים, וכמובן עם value כלשהו. אז זה רק כשאנחנו נתחיל לאט לאט לראות את הדברים שהם נותנים, אז זה תמיד יהיה בסינטקס הזה, אז אולי כדאי שכבר פשוט שתכירו את הדברים האלה, וכמובן אפשר לרשום custom helpers ופרשלס לכל מי שמכיר כמובן יש, ואנחנו לא נגיע אליהם, אז רק שתדעו שיש מישהו. נקסט, אז יאללה, חלק סוף סוף, רבותיי, קומפוננטות. יש כזה דבר שנקרא views, אז בואו נתחיל לדבר עליו. views אמרנו ככה, בהינתן שיש לי ביזנס, אני רוצה לייצר UI, בהינתן UI שיש מישהו לחץ קליק, אני רוצה לעשות איזה משהו, איזה פעולה בביזנס לוג'יק שלי חזרה. אז בדיוק כמו שהוא עושה, הוא מרנדר ל-HTML וכמובן מקשיב לשינויים ואתם תעשו משהו. אז בואו, כמובן שנתחיל עם דוגמה. קודם כל, אמרנו, view, זה יורש מקלאס שאמבר כתבו, שנקרא view. אז אם אתם עושים view חדש או יורשים ממנו, יש לכם view. כל מה שנושר עכשיו זה תמיד לדעת איך לעשות לו אינסטנציאציה. יש לו כמובן את הדרך הרגילה, שהמתודה create, שיוצרת אינסטנס חדש. ויש את הדרך, זה דרך מאוד נחמדה, להשתמש בהלפרים שלנו. יש הלפר מיוחד שנקרא view. אם יש לי קומפוננטה, ואני רוצה בתוך הקומפוננטה הזאת, בתוך הטמפלייט שלה, אני רוצה להגיד שאני רוצה ליצור עוד איזה קומפוננטה בפנים. לדוגמה, בתוך העמוד שלי, אני רוצה להשתמש עכשיו בגלריה. אז אני ארשום, אני רוצה להשתמש, אני אשתמש בסינטקס מיוחד של view, ואני ארשום פה את איך אני מוצא את השם של הגלריה. זה דרך המקבילה, במקום להתחיל לעשות create, ואז אכניס אותה לדום. בוא נשים אותם לכתחילה בטמפלייט באיזשהו מקום. אז לכל view בעצם, view, אמרנו, הוא אחראי על כל ה-UI. איך הוא אחראי על ה-UI? יש לו טמפלייט. ל-view, שימו לזה החלק קצת הטריקי של כל מי שלא מכיר MVC. יש לך אובייקט של JavaScript שאחראי על חלק של HTML. כלומר, הוא לחלק של ה-JavaScript, יש כמובן תמיד יש את ה... בוא נעשה את ההפרדה בין הקלאסים לבין האינסטנציאציה. יש את הקלאס שלך, ואתה עושה אינסטנס שלו, וכמובן יש את הטמפלייט, ומייצרים אינסטנס שלו, שזה כבר HTML, ומכניסים את ה-HTML לאדום, והחבר'ה האלה, השני אינסטנסים עכשיו מקושרים, ומאחד אתה יכול לגשת לשני, ומהשני לראשון. מעכשיו זה שולה דוגמה, אז הנה דוגמה. אז אני יורש מאמבר, מ-view, ועכשיו מה שאני אומר, אני רוצה להשתמש בטמפלייט שנקרא to do, וגם אני אשים לי שדה, שיהיה לי שדה על הדרך שנקרא description. והנה, דרך אגב, הנה הטמפלייט to do. אני רושם אותו במקום אחר. ועכשיו, אחרי שהגדרתי את שני המחלקות האלה, נעשה את הטמפלייט ואת הקלאס, עכשיו איך אני רוצה להשתמש בו? אני פשוט משתמש בו על ידי בכל מקום שלי, לא, בכל מקום שאני ארשום את ה-view, ואז את השם של ה-view. הנה השם של ה-view. app.todoName. אז עכשיו פה אני אומר view, אני רוצה את הבחור הזה. אז עכשיו אני אוכל להשתמש בו. וברגע, מה זה הדבר הזה יעשה? זה אומר ככה, תיצור לי אינסטנס של הדבר הזה, תיצור לי אינסטנס של הדבר הזה, את הטמפלייט, האינסטנס שלו, תכניס לכאן, כי זה בתוך טמפלייט, תכניס לי אותו, ותקשר בין השני חבר'ה האלה. זה אומר שעכשיו יש לי לוגיקה, זה אובייקט בג'אבסקריפט, שהוא אינסטנס של to do view, שהוא, מה שהוא עושה זה יש לו קישור, לחלק של ה-UI שהוא אחראי. זה, רבותיי, בדרך כלל, לא בדרך כלל, זה הרצאה הראשונה שלי על אמבר ושנייה בחיים, אז זה הזמן, כאילו מישהו, על הקטע של, שיש לו גם אובייקט שאחראי על HTML, זה הזמן לשאול, כי זה עכשיו, עד עכשיו דיברנו על טמפלייט, יופי, טמפלייט, והיה לכם, אז יופי, זה עשה משהו בדום, אבל עכשיו יש לי, אני יוצר view, אז view יוצר לי אובייקט, והוא, יש לו טמפלייט, אז הוא יצר לי את הטמפלייט, הטמפלייט הוא שם בתוך ה-HTML, ועכשיו החבר'ה האלה הם חברים טובים. אז כן, יש, שאלה ראשונה. יהודה. בטמפלייט אתה משתמש בדסקריפשן, זה אמור להיות כביכול החלק הדינמי של הטמפלייט. אני מבין נכון? כן, בתוך החלק פה, אני אמרתי לו, תשתמש בזה. זה בשביל המידע, זה בשביל איך להציג אותו, כי אתה יכול להשתמש בזה טמפלייט. כאן הוא אמר, אני רוצה שדה שנקרא דסקריפשן להציג אותו, אז הוא משתמש באובייקט שלו. אבל הדסקריפשן מגיע, כמו שזה נראה, מתוך ההגדרה של הקלאס, לא, הוא מגיע מתוך האובייקט. אני במקרה כאן הגדרתי שלכל האובייקטים יהיה שדה שנקרא description, בעצם שמתי את זה על הקלאס. לכל האובייקטים יהיה שדה שנקרא description שהוא
הדבר הזה פשוט אחיד לכולם. אני מתאר לעצמי שהיוזג' היותר נפוץ יהיה שהחלק הדינמי יגיע מאיזשהו קונטקסט או מודל או איך... כן, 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 בוודאי, אתה תכף נראה שהוא מגיע ממודל, בדיוק. פשוט עכשיו, כרגע, עוד לא אמרתי מודל, וכבר אתם תכלס, אתם כן יכולים להשתמש בזה. אתם כבר עכשיו, אם הייתם עושים איזה קריאת אג'קס באיזשהו מקום, תכף אני אראה איך מתי את הקונסטרקטור, מתי את הנכנסים לדום. אם אני כן, אם אני כן יודע להריץ את השורה JavaScript המתאימה ולגשת עם אג'קס לאיזשהו מקום, וכבר להתקן את השדה הזה, דיסקריפשן, השדה הנכון, אז אני כבר בעצם יכול לעבוד, אני לא צריך את המודלים של אמבר. מודלים של אמבר זה בנוסף. אז כל מה שאני צריך לדעת כרגע, זה שיש לי אובייקט ושהוא מקושר לטמפלייט. אתה מתאר בו בעצם view שיופיע פעם אחת באפליקציה, כי הדאטה שלו הוא תמיד אותו דאטה. כן, כרגע, אבל אם אני עכשיו, אם כן הייתי עושה לפי התוכנית, ומוצא את האובייקט הזה, ומשנה לו את השדה, description, הייתי אומר, כתודו לשדה, מה זה? אתה מתאר view שיכול להתעדכן, אבל הוא סינגלטוני לא, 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 אני קודם כל יכולתי לשכפל את השורה הזאת שלוש פעמים, ואז היו יוצרים לי שלושה views. שלושה אובייקטים של JavaScript שמתאימים לשלושה טמפלייטים, ולכל אחד מהם יש דיסקריפשן. כרגע, כולם משתמשים באותו אחד של המחלקה, אבל יכולתי לשים לכל אחד מהם ערך שונה, וכל אחד מהם ה-UI היה נראה שונה, היה כתוב, לזה הייתי אומר הדיסקריפשן הוא משה, לזה דני, ובאמת היה כתוב לי פה משה וכאן דני. עוד שאלה, אם אתה עכשיו משנה דיסקריפשן, נגיד על ה-view ברגע, הכל דינמית לבד, כן, הכל לבד. כן, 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 הכל ביינדד, ומעכשיו, כל מה שיש בסוגריים מסוסלים, הכוונה היא שאתם משתמשים, הכוונה היא שאני משתמש בטמפלט של הנדלבר, זה אומר אוטומטית ביינדינג, כן. מה זה שאתה אמרת עם הטמפלט שלך? כן, כאילו הסקריפט ייעלם, הסקריפט, אז בוא נעשה הבדלה בין סקריפטים, בוא נקרא לזה טמפלייט. טמפלט אנונימי לטמפלט לא אנונימי. טמפלט לא אנונימי זה אומר שיש לו שם, הוא נשאר ככה לנצח, הוא סתם סקריפטג שאף אחד לא עושה איתו שום דבר, אפילו הדפדפן. רק אמבר לוקחת אותו, מקמפלת אותו דינמית לאיזה טמפלט, מה שקורה טמפלייט, יותר נכון, הנדלברס, ומעכשיו היא יכולה להשתמש בו ולעשות כמו שאתה תרשום כזה דבר, היא תייצר איזה אינסטנס שלו ותדחוף אותו לדום. זה נשאר כל הזמן כדום באיזשהו מקום. כמובן, אם אתה לא, יש דבר שנקרא מה שראיתי בהתחלה, זה טמפלייטים אנונימיים, שאני לא רושם את השם, וזה אומר, אני רוצה עכשיו להגדיר את הטמפלייט, וגם לייצר אינסטנס שלו ולשים אותו בדיוק באותו מקום. נדיר שמשתמשים בטמפלייטים אנונימיים, בדרך כלל רק האפליקציה שלכם. זה טמפלייט אחד נחמד אנונימי שאומר, יא, תתחיל לרוץ. אתם תראו שבתוך האפליקציה שלכם אתם שימו קומפוננטות, וכל השאר בעצם יבואו, זה כבר קומפוננטות. הוויו הזה אפשר להסתכל עליו, תכף נראה איך הוא משמש כקומפוננטה. Yes. איפה אתה שם את הקוד, את האינסטנציאציה של הוויו? אז אמרנו שיש שני דרכים. אחד זה דרך הקוד של ה-JavaScript, ואחד זה בתוך טמפלייט אחר שזה זה. ככה אני משתמש בקומפוננטה בתוך קומפוננטה. בתוך סקריפט כזה, כן, אני עכשיו יכולתי לעשות, אם יכולתי, הייתי אומר, שם את זה כאן, הוא היה צועק לי שיש לי רקורסיה אינסופית. כלומר, עכשיו אני בא לעשות אינסטנציאציה, ואני רוצה, אני רואה שיש לי view בפנים, אז בוא ניצור אינסטנס שלו, ואז וכך הלאה. אז הוא יתלונן. כן, בדיוק ככה. ייי. לא, לא, זה בסדר, זה השקף של לעצור בהכי הרבה עניין. בדרך כלל כשעובד עם סקריפט, ואתה רוצה לפנות... סקריפט הזה לא הולך לרוץ, סליחה שאם לא אמרתי, זה לא סקריפט, זה סקריפט מיוחד שלא כתוב כאן JavaScript, זה לא רץ, זה לא רץ, זה רק בשביל לאחסן טקסט. אוקיי. כן. בדרך כלל כשסקריפט, ואתה רוצה לפנות כאילו לדפדפן, או לדוק, אתה רוצה לדשת פקודה. אז כאן, אני רוצה להביא את היחס בין הסקריפט הזה, והיא מכילה בדרך כלל עוד דברים כאלה, שאומרת, פה תשים לי קומפוננטה כזאת, פה תשים את הקומפוננטה, פה תשים את הקומפוננטה שהיא, נגיד, מניו, ופה יש את הגלריה, ופה יש את הפייסבוק אייטם. אז זה הכל יתחיל מזה קומפוננטה, כאילו, אנונימס כלשהו, שאומר, וואלה, תתחיל משם, תייצר לי את זה פה, והם מביאים שתמשו, אני לך טוב, תשים בפנים עוד דברים. וזה, ככל שאנחנו נתקדם פה, אנחנו תראו יותר ויותר שזה מובן.
אז קודם כל רק רציתי להגיד זה שאם יש לנו טמפלייט שמקושר לנו לאיזה אובייקט כלשהו, אז בואו נעשה שהאפירנס שלו יהיה עודכן אוטומטית על פי המצב של האובייקט. הרעיון עכשיו, נניח, אנחנו נקצר ואני אסתכל רק איזה משתנה A כלשהו ששמתי אותו ב-default defaults על הקלאס. אבל בואו נגיד, אם יש שמש, אז אני רוצה להתקן את A לטרות. סך הכל שדה בוליאני שקוראים לו A, סתם בחרתי שם, שאני קוראים משה. אז אם יש לי באיזשהו מקום, יש לי אובייקט ושיש לי שדה שהוא או true או false, אני רוצה, בתוך הדיפ שלי, אני רוצה להגיד שיהיה לי, או שאם השדה A הוא true, אני רוצה שיהיה לי קלאס ש-A הוא true. אם A הוא false, אני רוצה שיהיה כתוב, שיהיה לי קלאס אחר, קלאס אני מדבר עכשיו CSS. לא רוצה לבלבל, אז זה כבר, הרי מי שכותב קוד בדרך כלל, הוא רוצה להגיד עיצוב שונה, בהינתן שיש לי, אם ירד גשם או לא ירד גשם, אני רוצה עכשיו לשים שזה יהיה אדום, רקע אדום, רקע ירוק. איך עושים את זה עם קלאסים של CSS? אז אתם לא צריכים לטפל בזה בעצמכם, לא צריכים כמעט לדעת שום דבר שקשור לדפדפנים, או איך הם מוסיפים קלאסים או לא מוסיפים, אלא יש הלפר מיוחד לזה. הלפר מיוחד לזה, הנה הוא, אני מראה דוגמה. אני רושם את הבינד ATTR, כמו שאמרנו, הלפרים זה סוגריים תפסלים, אבל לפעמים יש איזה קיוורד מיוחד. הנה, אני אתן דוגמה אותי, אז הבינד ATTR, ואני אומר, הקלאס, יש לנו דיפ, כולם מכירים את הקלאס, נכון? מקווה שכולם מכירים, אז השדה שנקרא קלאס, במקום שיכיל את הערך, איזה ערך כלשהו, אני רוצה שהוא ייקח את הערך הזה, את השדה, את שישים קלאס או לא ישים קלאס, בהינתן המצב של האובייקט. כלומר, אם אני אקח, הנה יש לנו את הדוגמה הזאת, יש לנו פה איזה בינד ATTR עם קלאס שהיא סלקטד. אז יהיה סלקטד או לא יהיה סלקטד, זה תלוי באובייקט שלי, באובייקט של ה-view. אם יש שם אי סלקטד הוא טרו, אז יהיה לי את הקלאס הזה. אם סלקטד הוא לא טרו, אז לא יהיה לי שום דבר. כמובן שיש גם סינטקסים מורכבים יותר, כמו שכאן, עם הנקודותיים, להגיד, אם A הוא true, אז אני רוצה שתשים את הקלאס A is true, ואם A הוא false, אז תשים את הקלאס שמה שמופיע אחרי הנקודתיים השני, שזה... כן, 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 אני שם לרגע זה, ניסיתי לי אישה כדי לשים לעבור לחלק העליון, אז זה בא לי ATTR קלאס שווה, ואז בחלק הזה. אז בואו אני רק אחזור על זה. היה לי משתנה שהוא או שהוא יהיה true או שהוא יהיה false. זה הדבר היחידי שאני יודע, אבל אני אקח את A. עכשיו אני אומר כאן, בחלק הזה הם עושים פיינג ATTR, source שווה. הנה, A נקודותיים, הקלאס שאני רוצה שיופיע עם A הוא true, או הקלאס שאני רוצה שיופיע עם A false. וכמובן שיש דיפולטיבים, כך שאפשר להגיד רק קלאס E selected, זה אומר או שתשים E selected או שלא תשים כלום. תלוי אם E selected או true או false. כמובן E selected יכול להיות repeated value ורדת שם עוד דוגמא, יש פה המון דברים שאני מדלג עליהם, כי אנחנו לא נספיק ואני... שוכנע שהוא מספיק, ואנחנו נצטרך לדלג. אז עוד דבר קטן, דברים שאנחנו חייבים לדעת, זה, אנחנו רוצים לדעת איך לטפל בקליקים, בכל הדברים האלה. אז how to handle DOM events. אז בדרך כלל שיש לכם טמפלייט, יש דבר אחד שאתם נכון שצריך לדעת, אם כבר אתם יודעים לדעת הכל, זה הוא שם, יש לכם טמפלייט מסובך, אז הוא שם את הכל באיזה, הוא יוצר איזשהו דיב, יצר אינסטנציאציה של הטמפלייט, את זה ושם אותו שמה. אז מה שנחמד, זה שאם הוא עוטף לי את הכל כבר ב-D, וגם הוא שם איזה ID כזה נחמד שיהיה לי, יוניקי, אז אני יכול, איך על הדרך שלי לדעת אם יש קליק על משהו באיזשהו מקום שמה, נורא קל. אם יש לכם מתודה שקוראים לה קליק, היא תיקרה. בזמן אם מישהו לחץ על הקליק, זהו. זהו. יש לי מתודה. עד כדי כך. קליק וזהו. עכשיו, איזה מתודות כמובן תומכים? כמעט כל הדברים שאנחנו חושבים עליהם, כמובן תומכים, כי אם לא תומכים את זה בעצמם, משתמשים ב-jQuery. ולא רק שיש לכם את כל החבר'ה האלה, כמובן אפשר להוסיף גם כמה שאתם רוצים, כי יש jQuery נותנת לכם להוסיף. אם תרשמו את השם של המתודה שאתם רוצים שתיקרא, סליחה, זה השם של האיבנט שאתם רוצים, דוגמה מרסוויל, ואם אתם רוצים את ה... זה השם של המתודה, אז ברגע שתוסיף את השורת קוד הזאת, אז אתם כבר עכשיו יכולים לעשות מרסוויל מעל כל view. ואז כמובן, האובייקט של הג'אבסקריפט שאחראי על הוויו הזה, המתודה אצלו שנקראת מאוס, הוא תיקרא. זהו. כמובן עם פרמטרים, עם כל האיבנט, עם כל המיקום וכדומה. ואוקיי, אבל מה קורה אם יש לי קומפוננטה? והקומפוננטה יש לה את ה... אם זה גלריה, יש לה
חץ ימינה, חץ שמאלה, ואני רוצה על מישהו מסוים, אני רוצה על מישהו מסוים, על חלק פנימי בתוך הקומפוננטה שלי, של המון דיבים, על דיב מסוים להגיד Event Handler, אני רוצה שזה ירוץ, רק שלוחצים על זה, להריץ left click cross press, ועל הדבר הזה right click, או... אז בסך הכל משתמשים, כמובן יש לנו את הדברים האלה שנקראים הלפרים, אז יש לנו הלפר מיוחד שנקרא action, ל-handlebars, ואתם בסך הכל אומרים לו איזה מתודה, כמובן הקליק זה דיפולטיבי, אז בסך הכל שמים על דיב, action, איזה מתודה אתם רוצים שהיא קרה, אז אם לוחצים על החלק כזה, היא קרה מתודה שנקראת מפתן. יס, יפה. זה לא עובד ב-iOS. ב? ב-iOS. הוא לא מזהה קליק, הוא מזהה את ה-action. הוא מזהה. יש להם, תוכל, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, כלומר, את לא חייבת לרשום פה דרך גם קליק. לא, השאלה אם אני רוצה את הדבר הזה, שיתפוס גם את ה-action. אז אם צריך משהו מסוים שאת צריכה להוסיף, ש... מאוס דן או דברים כאלה, בדרך כלל מה שעושים זה מוסיפים עוד חתיכת פלאגין לג'ייקוויל שיודע לטפל בזה ומעכשיו הוא עושה אחזור מלידע את הדברים האלה. יכול להיות שאמבר דרך גם עושה את זה? אני יודע אפשר לשושר פה נגיד כמה איבנטים? כן, בטח. כאילו שיעשה ככה. אין לך בעיה, כן, אין לך בעיה. אני מעדיף לסיים להמשיך אחרי זה. אין לי בעיה, אבל נתחיל לבוא אחר כך. אז כמובן קליק זה דיפולטיבי ואתם לא חייבים לרשום. אז כמובן מתי, איך third party אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על הסוף, איך אנחנו דברים עם third party application, יש לנו כזה דבר שאומר, היה לנו template והכניסו אותו עכשיו בתוך הדום. אז אני בתוך החלק של הג'אבסקריפט שמטפל בו, אני רוצה לדעת שיכניסו אותו לדום, כי אני רוצה לשים לו בעין לאיזה כלי כלשהו, אני רוצה לעשות לו איזה event listener, אני רוצה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להפעיל אותו, נגיד זה take away plug, אני רוצה להפעיל אותו, וזה הזמן. אני כמובן יודע מתי... מתי אני יכול לדעת, יש לי מתודה שנקראת שהוסיפו לי אלמנט, אני יודע מתי הורידו לי אלמנט, יש לכם הרבה דברים שאתם יכולים לדעת, דברים כאלה, בדיוק הרבה דברים חשובים, כי ביוצא שהאפליקציה של Backbone, אתם צריכים לכתוב המון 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 בולר פלייט, של לדעת שברי שהוצאתם קומפוננטה, של לדעת לנקות אחריה. אז את הדברים האלה כבר לא צריך יותר. זה באמת, זה מכה, ובתור אחד שעשה פרמורקים, גם כן, זה כל שצריך לטפל בו ולכתוב אותו, כל אחד חייב לעשות את זה, ואם לא, אז אני תפס לי לנייס כאילו מתישהו, אבל אז כדאי להשתמש במערכות שכבר מטפלות בזה אוטומטיות, ורק אתם כותבים בצורה הזאת, אם אתם רוצים שמשהו יצא, ייכנס, במקום אין בעיה, זה יוציא לכם, זה יטפל בהכל, הכל, הכל לבד. אתם רק צריכים רק להגיד לו להשתמש בסינטקס המוזר הזה, ולהכיר את הכמה הלפרס, וזה יותר נחמד. אז אם אתה צריך להכיר את הדברים, זה, פחות אנחנו נדלג גם אותי על החלקים של הדוחו ואני, מה שאני רוצה להגיד, יש פה דרך, המון דרכים של איך לדבק שלי מאוד מאוד חשובים, אני רוצה לי מאוד חשוב שכל דרך, כל בג שיש לי אני יכול לתפוס בכל נקודה לפני שאני נכנס לדום, אחרי שאני נכנס לדום כל דבר שקורה למערכת, אני יכול לעשות לו אוברייז אני רוצה לסמן דום אלמנט את הטמפלט שלי, אינסטנס של הטמפלט ואני רוצה שהוא יפעיל לי את הלוג'יק שלו, יש כמובן פלאגינים שעושים את זה מבחינה הזאת המערכת מאוד מאוד מתוחזקת. אז אני כן רוצה, וכלומר אתם יכולים לעשות משהו מדהים לטסטים, משהו מדהים לטסטים כמובן, זה שאתם יכולים לתת גם אוברייז, אני רוצה להשתמש בטמפלט אחר. כי ביוניט טסטים לדוגמה, אתה לא רוצה פתאום להשתמש בטמפלט שיש לך עכשיו, שכתבו, כי היא תיצור עוד קומפוננטות בפנים. אני רוצה להחליף בטמפלט מאוד פשוט, שלא מייצר עוד קומפוננטות בפנים, וככה אני... תבדוק רק את היוניט שלי. אני רוצה לסכם רק, זה איך אפשר להעביר קומפוננטות, אני כן רוצה לסכם על ידי משהו נחמד. כמובן, יש המון המון דברים, אבל מה שמעניין אותי, זה שכן השאלה שלכם של איך זה מתחיל, איך הכל מתחיל. אנחנו נסכם בזה, שבסופו של הדבר, כן יש איזה טמפלט נעים, כמו שאמרנו אנונימית, אז יש את הדבר הזה נקרא טמפלט של האפליקציה, שהיא מתחילה, זה מתחיל לבד. אז יש את הטמפליט הזה, זה מתחיל from scratch, זה התחיל, יהיה את האפליקציה, ובתוך זה אני יכול עכשיו לקרוא לעוד חלקים, לעוד חלקים, וזה לעוד קונטרולרים, ולעוד כל הקומפוננטות שאפשר לעשות בפנים. אנחנו, לפי דעתי, אנחנו נסיים עכשיו. כמובן יש עוד המון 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 דברים שאפשר ללמוד, אנחנו קצת נדלג עליהם. כמובן, רבותיי, אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם פה שהרגינו שרני נרן כאן, זה יופי, אז תודה רבה שכן.
מדהים, ותודה רבה, זהו. שאלות אחרונות, אם יש למישהו. View וקונטרולר באמבר, למה באמבר צריך, זאת אומרת יש את הטמפלט, אוקיי? מה ההבדל באמבר בין שני האובייקטים האלה? קונטרולר זה אובייקט שדי טיפש שלא יודע לעשות שום דבר, שהוא בעצם המחיצות שלך, אתה אומר, דוגמה לקונטרולר זה מישהו שאחראי על האימייל, רשימת אימייל שלך. יש קונטרולר אחראי שיודע לנהל אימייל מסוים ספציפי. עכשיו זה הדיווידר שלך שמתחילים כשאתה בונה אפליקציה. עכשיו הוא לא יודע לעשות שום דבר, וכל דבר שהם שואלים אותו הוא מפנה למודל. ה-Views זה החבר'ה שמתרגם לנו מה-Business Logic כבר ל-JavaScript, והם לא עושים שום דבר, הם לא ידברו ישירות עם המודל בדרך כלל. הם ישאלו את הקונטרולר שאתה אחראי, בוא אתה תעשה את זה בשבילנו, אתה יודע לטפל במודל ואיך לעשות איזה פעולה, להוסיף את הרשימה, להוריד מרשימה, בוא תטפל אתה. אז זה כאילו presentation model זה ה-view שהוא ספציפי, כאילו logic ספציפי ל-view מסוים יושב שם ולוג'יק שספציפי לכל האפליקציה של הקונטרולר. בדיוק, הקונטרולר זה view ספציפי, הוא כן בדרך כלל יותר חלקות, אתה יודע איך האפליקציה שלך נראית, אתה יודע שיש לך רשימה של אימיילים, אתה מפעיל עם זה שיש לך קונטרולר של רשימת אימיילים, ואז יש לך קומפוננטה של אימייל בודדת, של אימייל בודדת, או של כל ה... או של גלריה, זה קומפוננטה שהם reusable שאתה משתמש בהם בכל מיני מקומות. אוקיי, יכול להיות שיש עוד שאלות, אנחנו פשוט קצת בעיקור, אז בואו ניקח, קודם כל, תודה, תודה.